חושים. אני מצלם אותנו, בסדר? כי אני רוצה שזה יהיה מתועד. עצרת אותו? כן. כן. קראתי לך שתקרא לה. אני רוצה לדעת במה אנחנו חשודים, ועל סמך מה אתה חושד בנו. אוקיי, תקשיב, אתה יכול להגיד... ואנחנו מה זה בעדך, כאילו באמת, אתה איש טוב, אנחנו מה זה בסדר. אין לנו שום דבר נגדך, אבל פשוט יש איזה עניין עקרוני כזה, והוא אין לי כלום באותו גם, אבל אני... כן, החוק אומר שאתה צריך חשד סביר כדי לחפש, והחשד צריך להיות קונקרטי. עכשיו, אני שאלתי אותך, האם אתה מפריע לך שאני אעשה חיפוש ברכב? נו. כל שאתה מסכים בהסכמה, אני אעשה חיפוש. ברגע שאתה תגיד לי, אני לא מסכים שתעשה לי חיפוש, תגיד לך, בסדר. זה אולי גם יעלה. יש לנו פשוט זכות לפרטיות, אנחנו פשוט רוצים לכבד אותה. עכשיו, גם אם אתה יכול להיות שתגיד לי לא, זה גם יכול לעלות לי את החשד שיש מישהו שמסתיר בתוכו לא אותו. חוקי, מה שאתה אומר כרגע. רגע, בוא ננסה, לא ייתכן שזה שאני אומר לך שלא. לא, יש פסיקות של בתי משפט. אני לא אוהב את המשפטים האלה. את החיפוש צריך אני אבצע אותו. לא צריך, אבל אני לא אוהב את המשחקים, יש לי מספיק עבודה. לא, זהו, סליחה, אחי. יש לי מספיק עבודה ואני לא משחק. אם אתה חושב שזה משחק אדוני, לא, אז אתה... לא זה שקבלתי, ואני אומר לך באמת, כמו שירון אמר, אין לנו שום דבר נגדך, פשוט זה מין יש לי איזה, אני נורא מאמין. ג'יוון, אוקיי, ג'יוון, אני לא אוהב את החתמיות האלה. אין לי בעיה שאתה גם מכיר את החוק ואני מכיר את החוק. רגע, אז אם אנחנו אומרים לא, אז אפשר, אז אנחנו נוסעים? אני לא אעשה חיפוש על בן אדם שלא בהסכמה שלו. אוקיי, מעולה, הכל ברור. תודה רבה. מצוין, תודה רבה. עכשיו אתה רוצה לראות האוטו? תודה. אמרת שאתה לא מסכים שאני אעשה לך חיפוש. תודה, איך קוראים לך? הנה, יש לי. איך, אני לא רואה. עכשיו גם באמת יש. רמי. לא. תודה רמי, שיהיה ערב כיף. ותודה שאתה שומר עלינו. תודה רבה לך.